קהילת הקודש בית חגי. היא יודעת מצבים קשים, ועדיין כל אירוע כזה הוא מכה קשה בבטן הרכה של כולם. בפרשה האחרונה קראנו את הפסוק, תמים תהיה אם השם לא יכה. בציווי עצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. על אברהם אבינו עליו השלום, איש החסד, איש התמימות, אבינו הראשון שלא שואל שאלות, עושה את ציווי הקדוש ברוך הוא בלי למצמץ. עליו התורה אומרת לפני מותו, ואברהם זקן בא בימים. מכוון את התורה ואומרת שאברהם מגיע לסוף ימיו עם כל הימים בהם הוא חי. כל יום היה משמעותי. כל יום בעשייה. כל יום היה עסוק בחסד. בת שבע שלנו היקרה, רעייתו של אלי, אמא של הילדים, שנקטפה בדמי המאה, צעירה כל כך, אין אנחנו מבינים את מהלכיו של הקדוש ברוך הוא. משפטיך תהום רבה. אלי היקר, אתה יודע כמה בת שבע יחד איתך ניצלה כל יום. אתה יודע איך היא חיה את הפסוק, תמים תהיה עם השם אלוקיך. כמה קשיים עברה, ותמיד הייתה עם חיוך. החברות הקרובות מעידות, כמה שמחה הייתה. החיוך שאף פעם לא ממש מפנה, תמיד עסוקה בלעשות טוב, להרבות חסד. כל כך השתדלה יחד איתך לגדל את התא המשפחתי, כמה ניסתה בכל כוחה לעזור לילדים שלה מבטן וגם אלה שלו. משפחת ניגרי ומשפחת בית חגי, חלל עצום נפער היום בקרבנו ובליבנו. ידע העולם שמול הרוצחים המתועבים שרק דם מלווה את חייהם, עמדה מנגד אישה שכל חייה עשתה רק טוב, שחייה היו מלאים בנתינה, באהבת הזולת, באהבת ילדים. היישוב בית חגי לא זר ולא נע. אנחנו נמשיך לבנות, לגדל פה ילדים ולעשות חסד. זה אולי ינחם במעט את המשפחה ואת הקהילה. אני מזמין את רב היישוב לעשות דבר. שבע, אחים, אחיות, קרובים, ידידים, תושבי בית חגי. כשאליהו ובת שבע הגיעו ליישוב, זה לא מעט שנים, אני זוכר עוד שהרב פרל, זיכרונו לברכה, התקשר אליי, ואמר לי,
תדע לך, מגיע זוג מיוחד ליישוב בית חגי. שכנים שלי. אני מכיר אותם. אמר שבחם שלא בפניהם, אבל מעט שבחם. איזה נעימות. איזה צניות. צניות טבעית. צניות שנובעת מהפנימיות. בת שבע, כמו שהוזכר כאן, כל הזמן מחייכת. כשאתה יודע שאלי ובת שבע מתמודדים והתמודדו עם דברים לא פשוטים, אתה אומר, איזה אמונה, איזה כוחות, אלי, איזה כוחות עצומים יש בך. הקדוש ברוך הוא נתן לשניכם כוחות, ועכשיו גם הכוח שלה הולך אליך. להמשיך לבנות. כי עולם חסד ייבנה, היה אצלכם בבית פשוטו כמשמעו, בלי פלפולים, פשוט פשוטו כמשמעו. עולם של חסד. כשניסרתי היום לאלי את הבשורה המרה, הוא אמר, כמה חסד היה כאן? מה יהיה עם כל החסד? אז אלי, אתה תמשיך אותו. עם כל המשפחה, עם תושבי בית חגי, שזכינו שקבעתם את ביתכם כאן בבית חגי, קהילה מדהימה, קהילה של חסד, קהילה של נתינה, קהילה של עוצמה, שידע לא מעט מה חווים. דוד המלך אומר בתהילים, כי דורש דמים אותם זכר, לא שכח צעקת ענבים. אומרים חז'ל, הקדוש ברוך הוא דורש את דמם של הקדושים, לא רק את דמו של רבי עקיבא, שהקדוש עליון ואדומים לו, אלא כל יהודי ויהודית שנהרג על קידוש השם, הקדוש ברוך הוא דורש דמם. ואנחנו דורשים שהקדוש ברוך הוא ידרוש דמם. לא שכח צעקת ענבים. חז"ל אומרים שאין כל בריאה יכולה לעמוד בפניהם, שהם חתומים למעלה, יש בגד לקדוש ברוך הוא, בגד מיוחד שבו רשומים כל אותם קדושי עליון שנרצחו בידי בני עוולה על עצם היותם יהודים. לא שכח צעקת ענבים, לא שכח צעקת עניים. הקדוש ברוך הוא לא שוכח. ומה אנחנו מתפללים? כונני השם, ראוניים שונאי ורוממים משער מוות. ועוד אומר דוד המלך בתהילים, למנצח בנגינות על השמינית, מזמור לדוד. חז"ל אומרים, מה זה למנצח על השמינית? כינוי מיוחד היה לדוד המלך, שהיו בו שמונה מיתרים. ריבונו של עולם, יש לנו שמונה מיתרים שם למעלה. שמונה מיתרים. תאמר ערף לדבר הזה. שמונה מיתרים שמנגנים לפני הקדוש ברוך הוא. ככינורו של דוד המנגן בבית המקדש. וממשיך דוד המלך ואומר, אדוני, על גבך תוכיחני,
ואל בחמתך תיישבני. חונני אדוני, כי אומלל אני, רפאני אדוני, כי נבהלו עצמי. ריבונו של עולם, מה אנחנו מבקשים? אנחנו בסך הכל מבקשים ממך, כי שמע אדוני כל בכי, שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי ייקח. חודש אלול לפני 13 שנים נרצחו 4 מתושבי היישוב. 13 שנים אחר כך בת שבע נרצחה. גם כן בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש שאנחנו עומדים בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו קוראים בהפטרה ותתפלל על השם ובכה תבכה. חנה מתפללת על השם, אלי מתפלל על השם. מה זה מתפלל על השם? למה לא אל השם? והכוונה היא על השם, על הצער שלמעלה. כשבריאותיו נמצאים בצער למטה, הקדוש ברוך הוא בצער למעלה. כשאנחנו כאן תושבי בית חגי, המשפחה בצער, גם הקדוש ברוך הוא בצער. הקדוש ברוך הוא בצער, אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, תאיר ותריע, להחריד כל מריע, ותוקדש בידי שמחה להרגיע. מה אנחנו מבקשים? אנחנו מבקשים איתך הקדוש ברוך הוא, תאיר ותריע, להחריד כל מריע, תחריד כל מריע, ותוקדש ליודעי בשמך להריע. אנחנו בשמך מפארים, משתדלים לפאר בשמך, אבל אתה הקדוש ברוך הוא צריך לחמול ולסלוח, למחול ולסלוח, לרפא ולהשיב את החולי. אדון, ריבונו של עולם, אם מעשים אין בנו, שמך הגדול יעמוד לנו, ואל תבוא במשפט עמנו קדוש. תאמר למשחית הרף, אני מתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח ועוצמה לאלי שירב, לכל המשפחה, תושבי בית חגי, ואין לי ספק שנעמוד כולנו כחומה בצורה ונריע לקדוש ברוך הוא, ושמך יוקדש כאן ביתר שאת בימים הנוראים הבאים עלינו תרתי משמע, ובילה המוות לנצח ומחה השם דמעה מעל כל פנים. אמן. דר בוקשפן, חברה של בת שבע. בת שבע,
היקרה והאהובה שלי, של כולנו. קשה, קשה לדבר אלייך בידיעה שאת כבר לא כאן. אז בואי נעמיד פנים כאילו שאת פה. מהיום שנפגשנו כאן בבית חגי, היה לנו חיבור מדהים. התארחת אצלנו לשבת קליטה, ופתאום גילינו שבעצם אני כבר מכירה את אמא שלך. ואת, באופי החברותי שלך, מיד נפתח והתחבר בקלות שכזאת, כי כזאת את. וכל החברות שפה יעידו על השמחה האינסופית שלך, על הצחוקים שאת אוהבת להריץ, על ההומור שהדביק את כולנו. אני חושבת שכולם פה ביישוב זכו להכיר אותך, כי אי אפשר לפספס כזאת שמחה, כזאת ראיית הטוב. את התמודדת במשך שנים עם אתגר הפוריות, ואני יודעת שעברתם כמשפחה רגעים קשים עד מאוד. ישבנו יחד לקראת הבת מצווה של שירל, ותכננו איזה דברים תאמרי בבת מצווה. איך שהחיוך עלה על פנייך ברגע שתיארת את ההיריון שלה, ואותה היום כילדה בוגרת. כולם פה יודעים איזה אור גדול הכניסה שירל לביתכם. בתעצומות נפש אתם משמשים משפחת אומנה ופותחים את לבכם ואת ביתכם לילדים המתוקים. יחד איתך עברנו את רגעי הציפייה וגם רגעי משבר. כמעט בכל שבת אנחנו עולות ביחד לתפילה או נפגשות סתם בגן השעשועים. האמת שהילדים שלי כבר לא ממש צריכים שאשגיח עליהם, אבל אני באה בשבילך, בשביל לדבר איתך. ככה בנחת על הספסל, מספרות איך היה השבוע. את מדברת בגאווה על אלי והילדים, על העבודה בגן, ועל הסיפוק הגדול שיש לך מהעבודה. ואני זוכה בחברת תפש שמקשיבה ומפרגנת ומעודדת ויודעת לתת עצות חכמות. במשך השנים שאתם פה בבית חגי, היית חדורת מטרה, לתרום וכמה שיותר, ובכל מקום אפשרי. בצחוק הייתי שואלת אותך, תגידי, יש ועדה שאת לא שותפה בה? לפני שנתיים, יום לפני ראש השנה, סיפרת לי שעוד לא מצאת שמלה לחג, אבל את לא מוותרת, ואת חייבת שמלה. שאלת אם אני מוכנה לנסוע איתך, למדוד כמה שמלות. בת שבע, מחר ראש השנה ויש לי אורחים, אני כולי בבישולים על מה את מדברת. ואת, בצחוק שכזה, אומרת לי, מה הבעיה? אני בשלך. וכך תעבור שתי דקות. בת שבע אצלי במטבח, חותכת בצל, ואני מבשלת. ואיך שסיימנו, מהר מהר לרכב, לפני שהחנויות ייסגרו. ככה אני רוצה לזכור אותך. שמחה, ספונטנית, מצחיקה. בשבת האחרונה ישבנו ביחד בגן השעשועים בספסל, כרגיל. וסיפרת שאת מתכננת להגיע השבוע לגן, לארגן דברים לפני תחילת השנה. התרגשת לקראת השנה החדשה. אפילו סיכמנו שאם אני אסע לעצמי לגוש, הודיע לך ותסעי איתי. היום בבוקר הבנתי שקרה משהו בכביש. ונזכרתי שראיתי שחיפשת טרמפ בקבוצת טרמפים. מיד התקשרתי אלייך, להיות בטוחה שאת בסדר, אבל את כבר לא ענית. בת שבע, נשארנו כאן בלעדייך, עם חור בלב ותהום בלשוב, שאין לך למלא. לידנו בתפילה על אלי והילדים, שיהיו חזקים. בתפילה עלינו, שאנחנו נהיה חזקים. ואת, שלא ידעת רגע אחד של שקט, לוחי בשלום. אוהבים אותך מאוד. יאיר שכטר, יו"ר המזכירות. הגמרא במסכת
שבת אומרת שעד הקבורה ניתן לדבר והנפטר שומע. אז בת שבע יקרה, אדבר אלייך בשמי ובשם קהילת בית חגי. בת שבע, הייתי עם הנהדרת, גננת חמה ומסורה, רכזת נוער ז' ח' ועוד. אבל אנחנו נושבי בית חגי הכרנו אותך כשכנה, כחברה, כמישהי שמתנדבת בוועדות ומבשלת ליולדות. שלמה המלך אמר, טוב שכן קרוב, ואנחנו השכנים שלך יודעים איזו שכנה טובה את היית. איזו שכנה נעימה, מפרגנת, מתחשבת, תמיד ערכת מילים טובות. רק הבוקר אמרה לי אביבה, רכזת הקהילה, כשנסע לבעלה אריה ששוכב פצוע בבית חולים, שאמר לה שאת מחכה לשבת קהילה, ושאת תשמחי לעזור לארגן. בת שבע, אפילו על עזרה קטנה היית מריפה מילים טובות. כל מפגש איתך היה במאור פנים ובחיוך רחב. ואפילו ההודעות בוואטסאפ היו מלאות עם אימוג'ים מחייכים. השתדלת והצלחת ליצור סביב לחברה חמה, ביתית ואישית. עבדת בספרייה וניסית להפוך אותה ממקום ציבורי לבית. עבדנו ביחד תקופה, תמר ואני כרכזי נוער, ואת ולימור כרכזי ז' ח'. ראינו איך עובדת אותם בביתך ובטוב, והכל בגובה העיניים, בדרך הכי נעימה ופשוטה. מלב אל לב, נסענו ביחד להשתלמויות במועצה, והנסיעות האלה היו מלאות בכל כך הרבה נעימות וצחוקים וחיוכים, וזה לא היה רק בנסיעות, זה היה עוד הרבה פעמים, בשביל, בשבת ובכלל. הוספת המון אור בעולם, נכנסת לביתך יחד עם אליהו היקר, ילדי אומנה, וטיפלת בהם בכזו מסירות רוח וחום, כמה מיוחדת את. את תחסרי לנו מאוד. תחסרי לי, תחסרי לקהילת בית חגי, ותחסרי לעולם כולו. עם ישראל איבד היום עוד אישה צדיקה, בת של מלך. דמנו נשפך כמים בחוצות, יום אחרי יום. לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. כמה בושת פנים, ברמה הפרטית וברמה הלאומית. הגיע הזמן שאויבינו ידעו שיש מחיר. הגיע הזמן שמדינת ישראל תצא למלחמת חורמה באויב ותפסיק את מדיניות ההכלה. מלחמה לארץ ישראל מתוך אמונה שלמה בצדקת הדרך ובמהלך הגאולה. מלחמה עם נשק, עם רצון, עם כספים שיושקעו פה בבית חגי ובהתיישבות כולה. ואני מודיע כאן בשם כל קהילת בית חגי, מי שרצה לקטוע אותנו מכאן יקבל אותנו פה בכפל כפליים. קהילת בית חגי היא קהילה שמחה, אוהבת, מלוכדת ונעימה, קהילה של תורה וחסד, כפר הילדים, כולל אור יוסף, שמאבני הבניין של היישוב. קהילה שרק בשנה האחרונה גלתה לתוכה קרוב ל-20 משפחות. כל הטוב הזה, אני מבטיח לבת שבע, ילך ויגבר. במקום שניסו להרוג, נוסיף חיים. במקום שרצו לזרוע פחד, נגביר ביטחון. במקום שרצו להשריש ספק, נתחזק באמונה. ומחה השם דימה מעל כל פנים. אנחנו דורשים ממשלת ישראל, ממשלתנו, את המשך פיתוח היישוב ותנופת פנייה, אישור הטבעות של היישוב. אנחנו קהילה חזקה ומאוחדת, ואנחנו לא נעצור ולא ניכנע, ונלחם על חיזוק האחיזה בהר חברון ביהודה ושומרון בכל מרחבי ארצנו. מתי תקום כבר תוכנית סדורה לבניין יהודה ושומרון, ולא רק מענה לאירוע רצחני שקורה פעם כמעט כל הזמן? לפני כמה חודשים היינו בדיון במועצה, והתרענו על כך שמסתירים את הכבישים כדי שלערבים יהיה מרקם חיים תקין, במקום לדאוג לנו המתיישבים. אמרנו, יש שם הרוגים במקום הזה. כמה הרוגים עוד צריך שנעבור מהגנה להתקפה? אני קורא פה לממשלת ישראל, תעברו מדיבורים למעשים, בכל המובנים, בהתיישבות, בביטחון. בת שבע יקרה, אלי יקר, שירי והילדים, אנחנו מבטיחים להשתדל ללמוד ממך, להיות שכנים טובים וראויים, להסתכל בעין טובה, ממש להתאמץ, לראות טוב, לדבר טוב, להיות שכנים טובים, תל הזה. ובעזרת השם שגם הקדוש ברוך הוא יראה את ההשתדלות הזאת, את המאמץ הזה שלנו, וירחם על אלי, על הבנות ועלינו. הטוב ינצח, כי הוא חייב לנצח, כי הקדוש ברוך הוא מוביל את המציאות, גם אם זה ייקח זמן.
אני רוצה לסיים את תפילה לקדוש ברוך הוא, שתתחדש לנו שנה טובה, שנה של אחווה ועין טובה, שתמיד נזכור שאנחנו פה ביחד, ערבים זה לזה, שנהיה אוהבים זה את זה ומכבדים זה את זה. היישוב הזה כבר ספג מכות קשות, הוא עומד איתן, מכה שורשים וגדל. בעזרת השם מתוך היחד, יהיה לנו את הכוח לעמוד גם במבחן הזה. להתייצב ולראות עין בעין את ישועת השם ושוב השם ציון. חי דמרי, ראש המועצה. משפחת נגרי, רביד, משפחת בן חגי, תושבי הר, בת שבע יקרה. יצאת הבוקר לעוד יום תמים, פשוט, אנונימי, ביחד עם ביתך. לא את ולא אנחנו. חשבנו שתחזרי עם כל כך הרבה מלווים, עם כל כך הרבה מכירים, עם כל כך הרבה פרסום, עם כל כך הרבה מוכירים. יצאת הבוקר עם לחיים סמוקות מלאות חיים, שמחה לעוד נסיעה שכל כולה חיים, אהבה, משפחה. וחזרת עם לחיים חיוורות, מרוקנות ומוות. עד שבראי כמה באו לומר לך היום, כי הם אוהבים אותך. כל חייך דאגת לאחרים. כל חייך היו מלאים בחסד, בנתינה אינסופית, ובהענקת חיים לאחרים, עד שכל התום, האהבה הזאת, פגשו את פרצוף הרשע והמוות, את הרוע של תתי האדם, פראי האדם, שיורים באישה ובת מטווח אפס, מבלי כל חמלה ורחמים. וכאן אני פונה לממשלת ישראל, את מסע הרצח הזה חייבים להפסיק, אפשר להפסיק. עשיתם זאת בעבר ואתם חייבים לעשות זאת בהווה. יש מחיר למוות, והמחיר לא נמצא בצד אחד. לא מספיק לתפוס את המרצחים. ברור לי שחיילי ומפקדי צהל אהובים יעשו את זאת בחירוף נפש, במקצועיות ומהר מאוד. חייבים למנוע את היתומים הבאים, את האלמנים והאלמנות הבאות, את המוות הבא. יש לייבש את הביצה, את הרשות הפלסטינית שמחנכת לטרור עם מניקתם של, עם חלב האם, שמסיתה לטרור מעל כל עיתון ומסגד, שמחלקת ממתקים לאחר רצח נתעב של ילדים ואימהות ומממנת טרור למשפחות מחבלים. יש לפעול ביד קשה.